שלום, אני הצלחתי לחזור במהירות אל הכיסא ואל דוקטור נסטור ליפוביצקי, מפתח שיטה מדעית להרזיה, ספורט ובריאות. היום אנחנו שומעים יותר ויותר ויותר על מחלת הסכרת. גיל החולים יורד, זה ממש מגפה, נכון? לגמרי. ואתה יודע, אנחנו בדיוק בחנוכה, בדיוק מתאים לדבר על זה, כי חנוכה זה חג שבעצם הסופגניות נמשכות כחודש, כי זה מתחיל מקודם. נכון. וזה מאוד מעודד את כל העסק הזה. זה חג שכולו שמן, לביבות מטוגנות, סופגניות מטוגנות. בוא תחשוב, תנסה לדמיין כזה דבר. אומרים, בוא נעשה את הדבר הכי שמן שיש. קודם כל זה נעשה קמח ומים, שזה שמן, ואז נכניס את זה לשמן גם שיהיה מטוגן, ואחרי זה לא מספיק, נוסיף ריבה בדיוק. כן, כן, כן. עכשיו, אין לתאר. לנושא של סוכרת בטרום סוכרת, זה בדיוק הנושא. תראה, קודם כל, המגפה היא של סוכרת, אבל המצב של טרום סוכרת הוא די מוזנח, אפשר להגיד. טרום סוכרת זה מצב שאדם עדיין לא חולה במחלה, אבל הוא בטרום. זאת אומרת שהגלוקוז בצום הוא בין 100 ל-126. זה נורא פשוט. יש איזה סימנים, יובש בפה, סחרחורות? לא, בדרך כלל ברמות האלה אין. והבעיה היא ש50% מהאנשים עם טרום סוכרת, במהלך 10 השנים הבאות, מאז שיש להם את הערכים האלה, יהפכו לסכרתיים. 50%. החדשות הטובות זה שממחקרים מאוד רציניים שנעשו, כן? האנשים האלה, אם ייכנסו לתוכנית נכונה, שהיא תזונה מסוימת, פעילות גופנית וכו' וכו', ניתן להוריד את ההופעה של הסוכרת ב-58%. זאת אומרת שבמצב של טרום סוכרת יש לנו המון מה לעשות. יותר מזה, זה לא הרופא מי שצריך לעשות, זה הבן אדם עצמו. הכלים בידיים של הבן אדם ולא של הרופא. פשוט צריך לקבל הדרכה נכונה כדי למנוע להגיע למחלה, ואין דבר יותר טוב ממניעה. זאת אומרת, אתה אומר, יש סימנים, אבל הסימנים הם לא פיזיים. זאת אומרת, בלי בדיקת דם אני לא אצליח לדעת. זה נכון. כי אני ניסיתי להבין אם יש משהו שאני יכול לשים עליו את האצבע. כן, אבל מצד שני, כשאתה מסתכל על ההופעה של סכרת בעולם, היא מקבילה להופעה של השמנה בעולם. זאת אומרת, רוב האנשים, לא כולם, אבל רוב האנשים עם סוכרת מסוג 2, מה שנקרא פעם סוכרת מבוגרים, ולצערנו היום כבר לא נקרא סוכרת מבוגרים. סוכרת נעורים, נכון? משהו כזה? לא, יש סוכרת נעורים בסוכרת מבוגרים. הפסיקו עם השמות האלה. הפסיקו? לא, כן. יש טייפ 1, שזה מה שהיה פעם נעורים, וטייפ 2, שזה מה שהיה פעם מבוגרים. למה זה קורה? כי נעורים יכול להופיע גם בגיל 40, זה ידוע. אבל מבוגרים, היה רק של מבוגרים. לפני כ-20 שנה התחילה להופיע סוכרת מבוגרים אצל ילדים. ולכן כל העניין השתנה. היום, בזה במקביל, למגפת ההשמנה אצל ילדים. עכשיו, אנחנו אומרים כל הזמן רק סכרת, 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 ובעצם לי נורא חשוב שאפילו תפחיד את הצופים כדי שיבינו כמה סכרת היא מסוכנת. תראה, סכרת בשלבים כבר המתקדמים מאוד שלה, היא פשוט יכולה להביא לירידה חריפה באיכות החיים, עיוורון, קריטת רגליים, פגיעה בכליות, פגיעה בכלי דם שמגיעים ללב, אפילו פגיעה ביכולת המינית. זאת אומרת, זאת מחלה קשה מאוד, אי אפשר לקרוא לה מחלה קלה. ושוב פעם, החלק בדיוק, זה לא סתם סכרת, אלא סכרת היא באמת אחד הדברים הכי נוראים שיכולים לחלות בהם. לגמרי לא. והחלק הטוב זה שבשלבים המוקדמים של טרום סכרת, ויש המון אנשים כאלה וכאלה שלא יודעים, ניתן ממש לדכא את זה לאורך הרבה שנים. עכשיו אני רוצה שתגיד לנו איך אנחנו באמת עושים את זה. עכשיו, איך עושים את זה? מה שהמחקרים שנעשו, יש 2 מחקרים מאוד גדולים שנעשו, אחד פיני, אחד אמריקאי, אין רופא סוכרת שלא מכיר את המחקרים האלה, זה ברמה הזאת. הם הראו שאם אתה מפחית את האכילה של שומנים מן החי, שומנים רבועים, כן? כן. ואתה מפחית את סך הכל השומנים בסך הכל. ואתה יורד מהמשקל, 5% מהמשקל התחלתי שלך. זה לא וואו. אז מוריד את רמת הסוכר? 20 קילו עודף משקל, 5% זה 10 קילו. לא. לא. זה פחות, 4 קילו. אפילו 4 קילו. 4, בדיוק. נכון. לכן זה לא כזה נורא. נכון. ופעילות גופנית, 4 שעות שבועיות של פעילות גופנית רצופה,
שממש מקפידים על זה בצורה רצינית. כשאנחנו מדברים יותר על אירובי תמיד, שאנחנו אומרים על פעילות גופנית, כן, נכון? למרות שמחקרים בשנים האחרונות הראו שגם פעילות כוח משפרת את כל המצב הזה. זה לא מוזר. בפעילות כוח אתה שומר על השריר ומוריד שומן גם. אנחנו צריכים לסיים, אבל אני בכוונה רוצה בכל זאת לשאול אותך לדחוף עוד שאלה ולשאול אותה. אחרי שהורדנו את כל השומנים האלה שאמרת, יש שומנים שכן כדאי להעלות אותם, נכון? כמו טחינה, אבוקדו. נכון, שומנים מן הצומח, במיוחד שומנים חד בלתי רבועים ושומנים רב בלתי רבועים. תן את השמות שלהם, שהבן אדם הפשוט כמוני ידע מה לאכול. שמן זית, אבוקדו, שקדים, אגוזים, כל הסוג הזה של שומנים הם שומנים טובים, הם גם תורמים לסוכרת. וגם מורידים לנו בעצם את השומן החי שמגדיל את הסיכוי. נכון, וזה גם תורם מבחינת העניין של מחלות לב עתידיות. תודה רבה, כרגיל, דוקטור נסטור ליפוביצקי. בשמחה. תודה רבה שבאת אלינו.